אנשים כאן חיידן, והיום אנחנו הולכים לשחק בלול עם חבר שלי. יאב, תגיד שלום. היי, מה יש בכפרה? טוב, אז אנחנו נתחיל, אנחנו נעשה משחק רנדומלי של נורמל. אז יאב, תתחיל. תשלח לי. אוקיי, רגע שנייה. מיהו, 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 מיהו. שלחתי. לא, אחי. לא שלחתי. כנס. אוקיי, נכנסתי. יאללה, תתחיל. יאללה, אחי. בוא נקבל מהירות של אקספט. יאללה. זה פעם ראשונה שאני מצלם לול ביוטיוב שלי, אבל הכל יהיה טוב. אנחנו נמתין. הנה אקספט. וואו, זה היה יחסית מהיר. עבר רק 46 שניות. בכלל לא הרבה. יאב, תעשה... יש. לא, לא. דמת. רשמו לפניי. זה פשוט לא רושם. אני יודע, זה עצבים זה? אני אפילו נכנסתי ראשון לרום, כאילו, what the fuck? נראה לי אני איך... זה... לא תדע, אני אקח נראה. בוא נראה, בוא ננסה לשכנע אותו. אחי, אני בטופ. טוב, לא הצלחת. אוקיי, אני אנסה. טוב, אני אלך קינן, אני אלך או קינן או... טוב, אני אלך קינן. טוב, קינן, נשחק קינן. כמובן, נו. שחרר לי, שחרר. איזה סקין קנית? שלי בלנק. יס, אחי, יס. בוא נרשום לו יס. יס. בן 1000. נשבע לך, נשבור אותו. אין מה לעשות. הייתי עושה טרול, אבל... זהו, לא כדאי. זה. כן, כן, אחי, מצבן אותי. סתם אידיוט. באמת אני נראה לי הייתי צריך לפעול. לא נורא. אוקיי, אז חזרנו ועכשיו אנחנו במסך מלא, אז הכל סבבה. איי, באמת. בוא נראה. יש להם פאקינג SKTT1 ג'קס. יאב. זה סקין מכוער, יש לי ליבלנק שלנו? כן, האלדר ווד. אני יודע, אבל יש לי סקין יותר יפה. אני יודע. אני פשוט רשמתי לה שיש את הסקין הזה. גם מה שלנו יחסית עם סקין סבבה גם. אוי פאק אחי, יש להם מקו. חזרנו ועכשיו אני אבחנה משהו. 3 שיקויים. 3 שיקויים זה בערך כמו השיקוי המיוחד הזה. אחי, איזה איכות גרועה, רואים? דמס. טוב, כל בסדר. אני יוצר במקום, אפשר לשים לב לציפור המכוער הזה מאוד. ומה אתה פאק, מה הוא עושה? Come on, do it my friend, do it beer. יאללה, אני מסתכל עליך רוקד. איזה גבר, אחי גינן, אופי. תסתכל. וואו, בוא נראה את זה שוב. וואו, בוא נראה את זה שוב. זה אופי. אין לך. טוב, בוא נראה אותו צוחק. כאילו משריק אותו מדגדוגים, זה פשוט נורא. Oh, the fuck, leave me alone. זה מגניב, זה פשוט אני לא יודע לעשות. האמת זה לא כזה קשה. את זה אני יודע לעשות, מה, בטח. לא, את זה בטח גם על הראש. רק את הדבר הראשון יודעים לעשות. מה, ש... ואחי, אש מטומטמת. אוקיי, וואלה, ממש נעמקות בסדר.
אבל אם הייתי עכשיו... מצטער אם רואים טיפה איכות גרועה כי אני מעביר, אבל... מה את עושה חתיכת שמנה? בוא נראה אותך, חתוכה. מה אמרת לי? סתם. התמתחות. אני פוגע בהחלטות. התכווצות שרירים. סתם. הוא לא ישרוד. אחי, האולדי שלי מבזבז לי 60 מנה. כאילו, איך אם ברמה הראשונה זה מוריד 60 מנה, וברמה האחרונה זה מוריד איזה 120, כאילו. האולטי שלי נו פאוז. אוקיי. כל כך חזק. אני יכולה לקינן, פשוט אוהב אותה. איזה גרוע, לקס הזה, נשמע לך איך ברח לי. לא. עכשיו קבל סטייל. אני אקנה המון אביליטי, כן, צריך אביליטי, כל כך אביליטי. האולדי שלי עובד על מג'יק רזיסט, די הגיוני. בטוח שאתה רוצה לגנות אביליטי, אתה ספורט אחי, ספורט. אתה יודע שבליצקרנק עובד על אביליטי, לא על דמג'. אתה לא משחק בליצקרנק אבל. אז מה, גם טאריק עובד על אביליטי, כאילו, כמו בליצקרנק בערך. עוד שהוא לא מושך ויש לו סקילים אחרים לגמרי. טאריק מושך, הבנתם? סתם. סתם. שקבום. טאריק לא אמור למשוך משהו אחי. זהו. אוי פאק, OMG. ומכוער זה נראה לי נושך רק בנים. צודק. בנים מהסוג הזה. וואי, מחצפנתי, אמרתי לך אם יש לו לשבור. תמות. אני אקח את זה. לך תאכל חננה. איך תאכל קקי? ביקמק. צריך לאכול ביקמק. אי אפשר לרדת בכיסי יותר. טוב, דמת. בואו נראה מה אפשר. שמן צבא. לא, לקס רע. פויה לקס. לא זו. דמת. תראו כמה הם הוא אלה לה, ועכשיו אני צריך לעלות לה את כל זה. הוריד. סלמתי ממש מטורף. בוט לב. What the fuck? Want the Fanta? Want the fucking Fanta? העליתי לה המון חיים. מיהו. וואי. זה מציק. מי אני אשבור אותו? מי אני אעשה לה? אוי. מוות. בוא נראה אותך כבר. פאק. פה הצ'קה! בקה ירו. בקה. תקד כמה חיים נשאר לי. הולי מולי מן. 100 חיים. פצ'יקי. בואו נשחק קצת דוקי. מוחקים ממני. על הדוקי. אפשר גם לשחק בדיקים אחר כך. וואו, איזה איקס. אחי, במקום. וואו. איך אני גנבתי את הקיר? וואו, לא המשכת להתקדם. לא, ברחתי. סתם אתה מות, אל תקרא. לא. היא לא עומדת למות. אין הפלט שקרו לזה. לא! מה? למה היא עושה את זה? למה? אמרתי לך שהסקטתי וואן הזה. אני חושבת שוגע להלאה. אם היא הייתה יורדת עליו W, היא הייתה מאיתה אותו ואולי הייתה הורגת אותו. זה אוטיסט. כן, אנחנו קיבלנו את הכלים הראשונים. מה, איך תראה סטנה הרגעה? דמת. וואו, תראה כמה אני מוריד לו חן. מה, איפה? וואו, אחי. אחד ושלוש בייסיקי. אחי, אתה מוריד לי כל כך הרבה. וואו, זה כיף. אופס, לא. בטס בום. אני רוצה לשמור. נראה לי זה מביא, כן, זה מביא הטאק ספיד נראה לי. לא, פשוט לא.
אבל אחלה טקספיד. נו, איפה השמנה הזאתי? אני נותן לו נראה לי להפעיל אותי. כן, נופל. בסדר. וואו אחי, וואו. כן, עכשיו תסתכל כמה חיים יש לי. מולי, אחי, 20 חיים. כי הוא הפעיל אותי. יותר גרוע אחי. טריסטנה מפחידה אותי. למרות שהיא לא כזה מורידה לי המון דמג'. אבל היי, אתה יודע, זה טריסטנה. דמת אחי, בטעות לקחתי, אני לא לקחתי. אוליבר, זה גרוע. leave me alone. אולי. דמת, my friend, דמת. תגיד ביי ביי לשכונה. היי. זה גרוע. וואו, אחי, ליבלנג פשוט. פוש. what the fuck, לא ראיתי את זה. לא, זה היה כל כך טיפשי. הכי גרוע, ממש גרוע בלסטיק. טוב, לכם פה כבר. מי יש? הכי גרוע בלסטיק. כן. חמים, לב. מאוד. איזה מזל שאני בטופ ואני לא צריך לסטיק. לא. קיו. אין לי. תרגע, מה יש לך? טוב, תרגע, צעקתי או משהו. סך הכל אמרתי, באמת, מה יש לך? כאילו. אין פה כלום. שתקי את הפה שלך, אתה... אוי. איזה פספוס גאנו. אוי, לא. משחק מילים, סתם. ביץ'. וואי. עזבי אותי. למה? טוב, היא לא כזה מאוד עלימת, המון חיים. יש ווליבר שם לי וואו, בלילה. שהוא שם, שנתיים עברו, אבל... שמע, אתה יודע, הוא מתאמץ, הוא מנסה את הכל, והוא כזה גרוע. בוא נראה אותך, משהו גרוע. באמת נראה לי, אני יכול לעשות ולהטרול, זה כל כך צחיק, אבל לא. אני לא עומד לעשות את זה, כי אני לא גיי. גיי? עם E1 ברחתי לג'אקס. הוא כל כך גרוע. כן, אני לא יודע איך אנשים כאילו מתים ממנו. לא שאני מתתי ממנו משהו, סתם. אבל אתם יודעים, הכל בסדר. לא, כאילו, מנסה להציל את נאסוס. כי אני תמיד תוקף את נאסוס, והוא בא בדיוק בזמן שאני עומד להרוג אותו. מה אתה עושה שם חתיכת כלבה בת אלף? מה אתה עושה חתיכת כלבה בת אלף? את כלבת בת אלף. כלבת בת אלף. בת אלף כלבת. מיהו. לא, אני קונה את זה. כן, אני יכול לקנות מזה זוניה, נראה לי שכן. מה, מי אתה? ברור שאתה יכול לקנות זוניה. לא, שאלתי אם אני יכול לקנות מהפריטים שכבר קניתי לי, אני יכול לקנות מהם זוניה. זוניה? לא. לא, קניתי כבר משהו, אני אקנה כבר את ה... יש אייטם אחד שהוא מספיק לזוניה. כן, יודע. מי שניהם בסתם, זה כיף זה. לא ראית כל כך הרבה דמג' שיעור. הוא כל הזמן מפעיל אי, אז הוא מוריד לי המון חיים. הבנתי. הנה היא. הנה השמנה, אני רואה אותה. עזבי אותי. וואו. אחי, איזה קייס.
וואו, זה היה משהו. תקשיב, יואב, איך קוראים לה? טריסטנה באה להרוג אותי? אז פתאום לקס הפעילה אולטי, בום! שברה אותי. וואו, איזה אולטי במקום. קיו, תפעיל קיו, כל הכבוד, איך שלי. זרוק עליו, צא עליו, אתה תשבור אותו. טוב, אתה, אופי מן. אני 4-0. עכשיו יש לי את האייטם הזה ואני לא אעבוד כל כך מהר. טוב, בואו נראה. ביי. יאללה, עליתי ללבל 10, אני 4-0. בוא נספור אותם, ניתן קצת קרי וננצח את זה. אבל יהיה טוב. מה זה אחי? מה אתה עושה לפרובלם פה? What the fuck, what the boom. נו, מה זה לעשות זאת אחי? אולטי, פאקינג גש מטומטמת. אין לה. אופסי מי פריינד. תגיד ביי ביי לאש. למה? מישהו אמר להגיד ביי ביי לאש? לא אני. לא צריכה לפחד, אי אפשר להוריד לך חיים. בגלל שאני הפעלתי עליה אולטית. 2-0, חשבתי שהרגו אותה. לא, אני 1-3. זה טוב. נו, טוטלי. איזה סקין מוזר, יש לה לי בלנקה. וואו. אחי. אוקיי. איך בא לך כזה לעשות להם כזה, לתלוש להם כזה את הצבא. ביי. פאפה מפריד. הנה קליעה לצרה, אז אני באתי טריקה חמוד. טריקה מחמד מד. טוב יאללה. לא הורידה לו דמג'. אוי עטוש. Damage! You don't hurt my friend. Don't hurt my friend. OMG, so what? למה אין לי מנה, אחי? נורא. יוצא משם אז. למה? זה כל כך נחמד להיות פה, סתם. אני שונאת את איזה בק הזה? What the fuck is that back? כמה שאתה תוריד את נאסוס, לא משנה מה יקרה, הוא פשוט יהיה חזק. אוקיי, my friend. יאו. אני אוהב לעשות יאו. מה קורה כאן הבא? bitch, get up the way, bitch, get up the way. כן, מה אתה אומר? שתי נאסוס אולטי עוד פעם? לפני דקה אולטי, יש לו עוד פעם? ברור. כמה זמן יש לו? רגע, מי זה? נאסוס. כן, לא, בערך. כל 80 שניות. זה יותר מדקה. אני אעשה שאני גרוע בחשבון סתם. אמרתי שזה בערך, כאילו, 80 שניות, זה רק 20 שניות מעל, בערך. בוא אליי. מדקה, ממש פחות. לא, למה, כאילו, זה לא מעלה לי חיים, כאילו, וואו, זה האולטי הכי מבוזבז שראיתי בחיים שלי. יש לי סקין לאיך קוראים לה יותר טוב. אל תמות לבלק, לא לבלק. יאי. זהו, נראה לי אני למדתי עכשיו לקח. למה כאילו אני שם יד כזה תמיד לאן שאני הולך?
המיות אותי, המקויה אותי, אולי כי הוא עיוור. לא, לא, ממש לא עיוור, כאילו, ראית את העיניים הירוקות, סתם, וואו. יש לו עיניים כחולות, אני לא רואה, העיניים שלו מכווצות מדי. לא, נראה לי כחול. מיהו, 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 מיהו. אוקיי. אני מיהו, אני מיהו, אני מיהו, אני מיהו, מיהו, מיהו. אחי, אתה פה? כן. לא, אני שם. אוקיי, לא, סליחה. וואי, עצרה! וואי, אני מוריד כל כך הרבה דמג'. זו 140... מנה? כאילו, וואו... אני חייב להוריד את הנאסה שאני חייב. really me? לא הבנתי מה הקטע של העשן של הוורד... כאילו, מה הקטע? what the... יאללה, בואי תפוצצי. קוף, תעשה בי כמוי. עשה לי את כל הערבים, יאללה. יאללה, נסרלה. יאללה, נסרלה. בוא נשבור את כולם. רציתי לעשות עוד טריק, ואחר זה את באה. איזה פה? קוקו, פיקאבו. פיקאבו. פיקאבו, פיקאבו. עכשיו אני נקלעה לצרה. כן, לצרה. לא איזה בת 1000. וואו, איזה קיל. באמת חשבתי שאשקי ייסה את ליבלנק, אבל זה לא נשמע כל כך קיוס. כאילו, ליבלנק יותר ייסה את אשקי, אש התחילה לתקוף את הראשונה. מיהו. מיהו. מעולה. Very good. היה פה. טינג. טינג. היה פה. Easy peasy lemon squeezy. How we can say, oh yes, easy peasy lemon squeezy. Hi bitch. Don't touch my frame. Don't touch my frame. Don't touch my frame. Oh, don't touch my tarala. My ding ding dong. I don't have any mana. Please, sorry. So much sorry about this. Oh, so pro. Oh, so pro. No, my friend. No, boom. תבין הוא סומיקלק, הוא סומיקלק. מה? לא, אני כל כך מבין מה אתה אומר. הוא סומיקלק. לא שמעתי כל כך. זה התכוונת, לא? כן, כן. אבל, זה מכות? בוא, תאכל, לפוסטי. אחי, הורדתי לו 729 חיים. הוא נשאר רק עם 1,000. עכשיו, הוא מעלה לעצם חיים. אני יודע, אחר זה סקיב עולה לזה 1,000,000 חיים. תקוף, תעשה האשי. חסל את כל השאושים. היי, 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 3, 4, בום. הנה. בוא אליי חמודי. עוד שנייה נכנסתי. לא עשיתי את זה לאקו החמודי מודי. כי הוא כזה מכוער. לא, נראה לך. זה אקו המכוער. אני כזה מוריד המון דמג', אני עושה את רוב הדמג' בקבוצה. וואי, סלואו.
נראה לי האמת, אתה יצאת הכי חזק. הנה, אני 6-1. כל הטים שלנו לא. היי. הנה, המטרה של הקריפים זה דבר ראשון לתקוף את מי שתוקף את החברים שלהם, את הזה, ודבר שני לתקוף קריפים, דבר שלישי זה לתקוף בן אדם. וחוץ מזה אין להם כלום לעשות. איזה ליבלנד רואה. המטרה של הטורנט זה להגן על החברים קודם. לא, האמת המטרה של הטורנט זה להרוג קריפים קודם. מה סורנדר? אחרי אנחנו מורידים את אמא שלהם. מי עשה את זה? ווליבר? לא, השמנה. לא, מה הוא בא? נו. אחי, אקו לא מוריד לי דמג' בשיט. גם לקס. וואו, עשו דרגון, אז זה. I'm here. You know that I'm here. Oh fuck. I'm fun with 62. טוב זהו, אני עושה ככה. לא אכבר. מה? חזרתי למשחקים שלי עם קינן. פעם הייתי משחק איתו מלא זמן. וואי, נכון. וואי, אתה אומר 14, משוגע. שעוד רק זה. תרוס את הטורנט, אתה היחיד שלא הרס את הטורנט. מה אמרת? אמרתי תרוס את הטורנט כי אתה היחיד שלי. סתם. הכל בסדר. וואו, אחי, ליבלנד מורידת דמג'. למרות שאני הרבה יותר חתיך ממנה, אבל הכל בסדר. הסקין שלי הרבה יותר לפני. עם ליבלנד, כן, יש לי גם סקין עם ליבלנד. אני גם טוב. היי, מפריד. יאללה, אני לא... קסה. הנה אני בא... Here I come. מישהו קצת אל? Oh, my friend, I don't see you before. תן לי חיים. רגע. תן לי בית. אוי! זה כל כך מצחיק. איל מישהו, איל. אחי, אין לי אילים, כאילו, אני 3 אילים וכל המנה שלי נגמרה. יש לך עוד 350. אז מה? וכל איל עולה 140 יאב. בסדר, אני לא רוצה. וואי, האמת אני צריך לקנות עוד מנה. וואי, צ'וק. יש את האחדתי אותה. כלבה בטלף, יאללה, בוא נשפוך. תיזהר, אני לא שם. לא, מי אכפת ממך? סתם. רק לכל מי שרוצה לחיות היום. ויאללה, זה נראה לי חזק. איזה נוג, זה רדגובתי והוא יודע שכאילו אולטימייט, really mate. OMG, so much sorry. אחרי שאני אורג את הלקס הזו אני אגיד להם מה אני חושב עליהם. לא, הלוואי. מה יפה? בום, סטן. וואו, דמת. מי הרג אותו? לה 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 לה. לא my friend. I'm here to help you. איפה הם מסכים? Yeah, my friend, right. תראה כמה חיים יש לי, אני לא... טוב, אני לא אעזור לו בשיט, אני גם יאמר. ברור, אל תעזור לו מה, זה סך הכל זה ווליבר מוכר, זה סתם. סך הכל ווליבר שהוא 5-3. כן, 5-3, what? Wait, what? I'm just no. יש לך כאן מישהו אופי יותר מווליבר ואתה מתלהב מווליבר? מי זה? אני לא מכיר אותו. מי זה יכול להיות? סתם. מעניין מי זה. אני כבר איתה, אוקיי, מה ה-W שלי כבר מחובר אליה. סבבה, הכל טוב. בום! בוא, מה הוא חושב? שלא ראיתי אותו? קיי? בוא נראה אותו, בוא. תמקות בו. למה אין נגדנו טימו? בא לי מישהו שלא יוריד לי המון דמג' למרות שגם הוא יוריד לי המון דמג' אבל היי, למה לא?
רוצה להרוג את... איך קוראים לו? ממש מכוער. ג'קס. יש פה מישהו? אני פה ג'קס, אוקיי. אוקיי, יש לי מגבלה בזמן. ג'קס ברח לי, עשה לי קוואבנגה וברח. קוואבנגה? וואי, הוא מוריד הרבה באיש שלו, זה מציג. האיש שלו כל כך מציג. מה זה, אתה לא מבין. אני מוריד לו רק 100 חיים בבייסיק, זה לא רע. רגע, מעניין. טוב, אותי הוא לא יכול להרוג, וכן אתה רואה... נו, W הולך על וליבר, נו, חט רבק. נו! דמת. למה? למי אתה רוצה להביא את זה? לאש, הוא פשוט עומד לידה כל הזמן ואני לוחץ עליו. למה עשיתי דק? כן, זה שלכם. מה? אוי לא. בוא טוב לי. תפעיל טלפור, אחי. אין לי. אין לך. 54 שניות. זה המטופ שלי, או דמת, מן. זה לא בסדר. כבר הלכו כל הקריפים עד שהגענו. בלו! יש... נראה לי שהוא לא רצה לתת לי, אבל גנבתי את הכל טוב. מה גנבת? אוי לא, תבלו, הכל זה. עוד לי, דם. הוא לא ממש צריך. טוב, אני בא למדור. נייס, stronger. אני חייב פאקינג אבליטי. מה? הוא מפחד אחי, הוא מפחד. מי? ג'וקס, הוא מפחד ממני. ברור שהוא מפחד ממך, אתה פאקינג שתי רמות מעליו. כן, להגים. הכל בסדר, הכל בסדר. I'm here. כן, אם אני מת זה רק להגים. הכל בסדר, אני פה. ממש פה, קריפים פה. כל העולם פה. זה מתחל. לא, פאק, כמה להגים. אוקיי, בסדר. כן? בא לי לדבר עם סמי הקבל שנייה. סמי, בוא. בא לי לדבר עם סמי הקבל. בוא לך מרדר. מרדר. וואי. בואי, יש חמודה, בואי. אל תפחדי, בבקשה, בלט, בואי. בום, איזה סתם. אחי, פשוט נחתי אותם שזה כל כך מצחיק. וואי, תגיד לי מצחיק, האי הזה של ג'נס. לא, אני עובר פה, לא, שירים מפרידים, לא, what the fuck? אחי, איפה אש בכל המקום הזה? הנה. תגיד ביי ביי. וואו, QEW, סקילים. אין לי. אבל בטוח שאולטי יש לך. מה? בטוח שאולטי יש לך, נכון? וואו, אחי! איזה משוגעת. וואו. אסור לה לעשות את זה, עכשיו אני מסמן אותה כטרגט שלי. נראית 5-12, אני יותר מדי אובי. איך זה שהם עדיין לא עשו סורנדר? מה איזה גרועה? איך זה שהם עדיין לא עשו סורנדר? תסתכל על הטים שלהם, הם שומרים אותם בלי להתאמץ. טוב, כן, אם להתאמץ, אבל אתה יודע. לא, 3-3, לקו 5, שטר ג'אק שטר 9. בקיצור, 30-24. תשמור על המידל, אני אסתגר אותו. בום, איזה קיבל בסטן, בן 1000. אין לה בקילים. כל הכבוד. צריך לשבור מסבתות. אני מסתגר.
ממש חשבון שבטח להגיע. הם רוצים לי כל הפסק. תגיד ביי ביי. וואו, אחי, עוד שנייה הוא הגיע ויש הוא יודע להגיד ביי ביי, רואה? יודע להגיד. נפרד. וואו, פשוט קפץ עליי, קיבל את זה. מעולה. אני הולך לטריסטנה ולעשות לה קוג'י-גוי, תגיד ביי ביי מהחיים, וזהו. פתאום לא יודע, זה כל כך מצחיק, זה לא היה. טוב, אביליטי, לא. יאללה, טריסטנה, בואי ניפרד, זהו. זה כזה ככה, טריסטנה, אני צריך להגיד לך משהו. את מכוערת. אני הולך להרוג אותה. בוא נראה. איי, אאו. טריסטנה ברכה לי מזה, אני לא מבין. שפרץ. איזה מזל שלא עשיתי טיפי. כן, כלבה. כן, הולי דמת. אחי, כמה היא מורידה? What was that, man? מי? היא יחידה שהרגה אותי, הביאו לה פיד, מישהו הביא לה פיד. תגיד מטורפת. איזה פגיעה. בן אלף. איפה ליבנק? איפה החמודה הזו? איפה? היי. תסתכל, פאקינג מפאק. אני מסתכל, ראיתי אותה, אבל זה... חסם לי סקילים. שיט, נהרגו את האש. אסור לי לתת להשלמות. אחי, הוא שובר אותי. אין לי מנה. דמת. אחי, הוא מוריד לי כל כך הרבה. למה הוא כזה מוריד המון דמג'? למה צריך להיות כזה? wait the fuck. יואו. המשחק הזה לא הולך להיגמר כל כך מהר. זה נורא. אבל אפשר לנצח את זה מהמידל ומהבוטום. כן. הנין שלך הכי גרוע. אוי ואבוי, וואו. לא יכול לשחק ככה, לא יכול. להגים? לא להגים. נוגדים אחי. תקן. נו, מה, תקן, איך הוא לא בא לך מטוב? אחי, בדעות לקחתי קיל. איך טוב? מה לך טוב? תקן מה הולך שם? I'm coming. וואי, אחי, עכשיו זה כל כך. אז לא צריך לעשות פושים בטוב. ברור, אחי, משוגע, זה אוי. תמיד אפשר לנצח משהו, זה בעייתי. ברור, אני שובר אותו. עשיתי לג'קס, ברור שאני לא אפסיד לנס. בטח מה, אתה מוריד לו 50 חיים כל בייסי. וואי, לא פגעתי בו. היי, הבן אלף הזה הולך לחטוף. לא, אז לא. דאבל קיל. תגיד שלום לדאבל קיל של ג'קס. חן, לך תעזור לי ליבלנק. איפה היא? הנה היא. איפה היא? הנה היא. לא, איפה היא? הנה היא. תראה, אנחנו שומרים על השמן הזה. אחי, איזה קייסנית. טוב, לא צריך יותר בחיים, כמעט מרדתי בגללו, וכי בעידון לא בא לי את הקיל. טוב, לא צריך בחיים. אל תפחד למות, יאב. אני בסך הכל חבר. אני עוזר, אני לא מוות. וואו, תפסתי אותה על המקום. שלי.
מגיע לה, היא קיבלה כל אחד, אני קיבלתי 3. לא, 2. אני 2, אחי, אני 2, 6, 19. פוש, מה אתה עושה בק? וואו, הייתי קרוב לבק. טוב, אני בא. פוש. יאללה, לפני שג'קס חוזר, ג'קס יכול לשבור את כולם. וואו, אחי, ווליבר. בואו יתמול למשמור. אכפת לי ממש מג'קס. זה ממש לא בעיה שלי. יאללה. איי, גנבה לי. רגע, מה אני עושה בזה? יאללה אחי, מנצחים. יאללה, נמאס לי, יאללה קוסמה, שבלקל. איי, לא, אני כל כך יפה, אני יפה מדי כדי למות. לא יכולתי להציל אותך, יכולתי לבלנק ויחשוב. וואו. אחי, איזה קוראים אנחנו. איזה גרועים, מה אנחנו נדבר? למה אתה לקנה כבר את הוורד הזה, יאללה. הלו, אסלאם. יאללה, נסתרה לה. קליפס לנו, פתצים להם את הטופ, אחי. עושים קליפס. אחי, יאללה, נסרה לה, יאללה. 2-7-21, אני כזה אובי, כן. עזרתי כמעט כל קיל של הקבוצה. בחצי מכל הקילים של הקבוצה. כמה אסיסט יש לך? 21. זה כל הקילים שלי ושל... אלי בלנק. ושל ווליבר. לא, איך שלי בלנק אחרת? 16-11, מה אתה משוגע? נו. זה... 27. יש לך 21 אסיסטים. לא, סיסטים, חשבתי משהו אחר, טוב, לא משנה. אני אשים עליה את הדברים שלי. יאללה, ביי, חמודלה, ביי, יש לך איתך. אני יותר חזק מליבלנק, כי סתם כיסה אותי. חצי משחק פשוט כעסת. אחי, not good. Oh, yes, good. וואו, איזה אולטי. וואו, זה הלקו. לול. אני לא הייתי מקבלת את זה יותר טוב שאף אחד לא מקבל. אם אני לא הייתי מקבל, עדיף שאף אחד לא יקבל. יאללה, אני אתם מכירים. איפה נאסוס? אוהבתי אחי. בום, לא מוריד לי דמג'. אחי, לא מוריד לי דמג'. וואו, תרסו את זה. איזה ניצחון. ניצחון. אוקיי, ניצחנו. חברים, מקווה שנהנתם, ואני אמשיך עם הסרטונים האלה, אז עוד לייקים ועוד סאבים, וקרדיט לערוץ של יאב, אני אשים אותו ממש כאן, איפשהו פה. אז יאללה ביי.